באתר מדרג תמצאו מאות אלפי המלצות של לקוחות אמיתיים על בעלי מקצוע בענף זה ובעשרות תחומים אחרים. כן, תמיד צריך להכין נקודת חשמל. אי אפשר למשוך מזגן גדול, כמו מיני בכזה, סתם דוגמה, 3.5 כוחות סוס, למשוך אותו מנקודה קיימת של בית. לא קיים דבר כזה, זה פשוט יקפוץ וזה לא יעבוד. חייב להיות קו זינה מהלוח עם קאק לחוד, למעבה בחוץ, כמובן, כולל מפסק פקט למעבה. מפסק פקט זה איזשהו מפסק במידה ומגיע טכנאי ורוצה לתת שירות, שאם יש תקלה, אז הוא מעתק את המתח מהמפסק הזה. חייב להיות.